העגל לא ישר, תיישר את העגל. מה זה תן לי? איך? הגלגל מלא בוט. תן רבע. תעלה עוד מקות, תעלה. תזרוק מטוח. יש לך משות של סי-ספיד, הוא עוזר, לא? אתה בווידאו, תוריד. בווידאו, כמעט שבר לי את האוטו כמעט. הוא לא מתבייש. נלב את המים הזורמים, שיראו איפה היינו, איזה טיול בצפון, גבירותיי ורבותיי. זרוק את זה מאחורה. בוא נראה להם את הנחל באמת. נראה להם את הנחל. מלא ברבוניה פה על הכיפק. תגיד לי, מוקן אפשר פה? מוקן אפשר פה. אפשר עם טרפונה חדש, טרפונה ישר. אתה יודע לעלות סרטונים? לא. מה אנחנו זנים כמובן? מה, מאיפה ממשיכים?